הופה, שבוע הבא טסט, מזל טוב. שומע אחי, אין לי ממש זמן היום לשיעור, למה אני צריך לסגור פה איזה פינה בקפה ממול. אם אתה צריך אותי, יש לך פה GPS. בוקר טוב, חברת דרך צלחה מאחלת לך נסיעה טובה. בעוד 10 מטרים, פני ימינה. איזה יופי, אפשר להחליף פה קולות. תעקוף טוב. תעקוף עכשיו! מה אתה סתום? תנוע כמו סקנה! קח את השמאלי, תפור לו. תפור למניאק הזה! יואו, איזה לחץ, אין משהו יותר רגוע? מעניינים אחי, סע רגוע, עוד 200 מטר יש לך כיכר. עוד לא? חכה, אני אגיד לך. תכף. אוי, זה היה שם אחי. אתה יודע מה? אני אחשב מסלול מחדש. וואי, הנה תחנת דלק, בוא נעצור נקנה שטוחים באמא שלך. צריך משהו יותר אחראי. תמשיך ישר. שלום לך. תעט, אתה נצמד אליו. לשמור מרחק. אנחנו בחיים לא נגיע בזמן. אני ידעתי, אני הייתי מוכנה. אבל אתה צריך לשחק עם האייפון. ודי! אתה לא נורמלי, תסתכל על הכביש. טוב די, חפרת. ותנמיך את המזגן. לאן אני ממשיך פה? מה את מתעלמת? מה, את אמיתית עכשיו? תגידי לי לאן לפנות, מה, זה נראה לך פה משחק? תבקש סליחה. איזה קרצייה! שלום? עזוב אותך, בחייך, איזה שלום, הם רוצים לזרוק אותנו לים, כל האשכנזים האלה. אתה אשכנזי אתה, נכון? לאן אתה צריך? די! שמאלה או ימינה? וואו, אתה נוהג שגאון. נו, שמאלה או ימינה? הנשמה שלי פונה ימינה. חס! שלום, יונתן. מה? איך אתה יודע את השם שלי? רוצה לעשות עצירה ביער. שמאלה או ימינה? הגעת ליעד. הנשמה שלי פונה ימינה וממשיכה ישר אלייך נשמה.